מושב אלמה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אני חייב להגיד לכם, לפתוח בשאלה. השיעור שלי היום זה מין שאלות תשובות, כל מיני עצות, טיפים לחיים, כל מיני נושאים ותכנים שונים. זה לא שיעור על נושא אחד עם תוכן רחב. יש כמה נושאים שאני אדבר היום. כמו שאמרתי בשיעור באור יהודה, אני מאמין שכל אחד מכאן ייקח על עצמו, לעצמו, או משהו אחד קטן, או כמה דברים, או הלוואי והכל ביחד, בעזרת השם, היום ביחד פה נעשה ונצליח, אמן. קהל קדוש, יושב פה שלום המתוק שהזמין את השיעור הזה, לעילוי נשמת הסבתא, ולרפואתך, ולכל מי שתקדיש, נגיד בסוף בעזרת השם. אנחנו יושבים פה על גבול הצפון, מקום שכבר 9 חודשים, כירחי לידה, עובר ממש יום-יום, חלק יגידו פחד, חלק יגידו ניסים, חלק יגידו... אבל אנחנו בתוך אזור מלחמה. אנחנו פה על הגבול, בימים של מלחמה. ממש רגע לפני שמענו את שר הביטחון אומר שאנחנו קרובים מאוד לרגע שבו כל הכוח שיש בדרום יעבור לצפון, ואנחנו נלמד לקח את הצפון כמו שלימדנו בדרום. לא עבר 10 דקות, ימח שמו ויאבד זכרו נסראללה אמר לו, אנחנו מחכים לתגובה שלך יותר ממך. ואני אומר לכם, אנחנו בימים במקום של מלחמה. ימים שסימן שאלה גדול מרחף מעל כל העם היהודי במדינת ישראל ובעולם כולו. ואתם יודעים, בזמן הזה, שלום, שסיפרת לי שעברת תאונת דרכים, הרי אתה לפני התאונה שלך סגרת שיעור. ואני חייב לחזק אותך במשהו. אני ודאי לי שאתה יודע, אבל אני אחזק אותך בשאלה שהתשובה שלה זה חיזוק אדיר בשביל כל אחד כאן ובמיוחד בשבילך. יש בהלכה היהודית בשולחן ארוך, ארוך, בואו, בואו אוהבים שלי, חיילים צדיקים שלי, בואו. בואו נשמות טהורות, בואו. יש בשולחן ארוך בואו אוהבים שלי יש הלכות שותפים, הלכות שותפות. איך נוהגים שותפים? מה מותר בשותפים? מה אסור בשותפים? מתי השותפות היא אמיתית? מתי השותפות נגמרת? זה ערך שלם ביהדות. מה זה שותפים אמיתיים? יש לנו ספר, יש שם את כל הציוויים, החוקים, ההדרכות, הכל לחיים טובים. כמו שסידור זה לסדר את החיים, ככה יש ספר הלכה להוליך אותנו נכון בחיים. ושמה, בהלכות שותפים, מובא לנו כל העניין של שותפות. מרוויחים ביחד, מפסידים ביחד, הכל מובא שם. ברוך השם, הסברתי את זה באחד השיעורים, זה לא הנושא שלי היום ולא השאלה שלי. ויש שאלה ששואלים, קודשי הקודשים שלנו לאורך השנים, והאחרונים שבהם לפני 180 שנה כמעט, זה הרב מקומרנה. והוא שואל, הרי כתוב שמעלה אחת מכל המעלות גדולה היא ומתעלה על כולם, שהמצווה שאדם מקיים אותה ועושה אותה היא מצווה חשובה מכולם, וסגולותיה ועוצמותה של אותה מעלה, אין מה שמתקרב לה. וזה מעלת זיכוי הרבים. זה לארגן שיעור תורה. זה לתמוך בלזכות מישהו להגיע, למסור שיעור. להיות חלק מארגון שעוסק בהחזרה בתשובה, בקירוב לבבות. לזכות את ישראל. אנחנו קוראים את זה סוף כל משנה באבות, סוף כל שיעור. כן, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך מה עשה להם? הרבה להם תורה ומצוות. מה עושים פה עכשיו? תורה. מה עושה התורה? מלמד אותנו לקיים מצוות. אין דבר יותר ערך בשמיים מזה שקיבלנו תורה והתרגשנו מקבלת התורה וחגגנו חג שבועות, ויש הכנסת ספר תורה שאנחנו ממש מתרגשים ממנו. רבותיי,
מה זה? מה, ממה מתרגשים? מה יש בתורה שמתרגשים מהתורה? יש בתורה מצוות, תרי"ג מצוות. ואין בכל המצוות מעלה גדולה יותר ממי שמלמד ישראל את התורה שנתן השם. נתן לנו תורה. זה התורה, זו התורה. בוא נלמד אותה. אתה קיימת את זה, הזמנת שיעור תורה, באתי לפה. ופה אני שואל את השאלה. בסדר, המצווה גדולה, מעלה גדולה, קראנו, למדנו שנים על גבי שנים, מזכי הרבים, ככוכבי השמיים כתוב עליהם, הזוהר הקדוש מפליג ואומר דברים שלא נשמעו מעולם. ואני שואל אתכם שאלה, את כולכם פה, אלמה. אדם שמזכה את הרבים, אני עכשיו לא אתחיל מה זה מושגים, כן? אבל לצורך העניין, קיבלת סרטון יפה עכשיו, התחזקת ממנו, שלחת את זה ל-100 חברות שלך, את מזכה את הרבים. יש עכשיו שיעור באלמה, לקחת את הפלקט, שלחת את הפלקט הזה ל-200 חברים או 300 אנשי קשר, יכול להיות שאחד יגיע מזה. ואם אחד מגיע מזה, ובשיעור הזה, הנושא שדובר, ידבר אליו, יחדור לליבו, ובעקבות זה, הוא ישנה משהו בתוכו, יהיה טוב יותר, כי תורה מה עושה? התורה תמיד עושה. טוב יותר, ואת הרע מורידה. עשה טוב, סור מרע. זה נקרא מזכה את הרבים. עכשיו, ואני שואל אתכם שאלה שאומר הקומרנה, שואל הקומרנה. מה שותף ולמי שותף מי שעוסק במלאכת זיכוי הרבים? במה הוא שותף ולמי הוא שותף? זו שאלה ראשונה. מי יודע לענות לי? רבותיי, לאט לאט. לא כולם ביחד. איזה נשמות אתם טובות. שלום צדיק שלי, מה? בוא תשמע, בוא תשמע, בוא תשמע. בוא תשמע, הגומרנה אומר, הלך לרבו, דפק בדלת שלו, אמר לו צדיק, תבוא לעיירה שלי, תעשה שיעור תורה. אמר לו, עוד שעה אני אגיע. חזר אותו אחד מהעיירה של הרב, הלך בדרך לעיירה שלו, בדרך נפל לבור מת. אומרת הגמרא, יצא מן העולם שבידו כל התורה כולה. אומרת הגמרא, למה? כי המצווה האחרונה שלו, כתוב טוב אחרי דבר מראשיתו, טוב צאתו מבו. יצא מן העולם שעשה את המצווה הכי גדולה בעולם. מה רצה? לזכות הרבים. לא משנה מה היה, אומרת הגמרא, זכה שיש לו גן עדן וחלק לעולם הבא. עוד לא הספיק, רק היה עם כוונה, והיה בדרך והלך. אז למי שותף מי שעוסק במלאכת זיכוי הרבים? למי אתה שותף ובמה אתה שותף? מי יודע להגיד לי? שקט דממה, אה? זה ילדים טובים יותר. בבית ספר הם לא שתקו ככה, אבא לי, אה? אם יושב פרס המורה אומר, הלוואי כולם ככה היו בבתי ספר שלו. אתה אומר שותף לקדוש ברוך הוא ושותף אנחנו שותפים שלו ושל הקהל. יפה, תשובה יפה צדיק. אבא של שלום, צדיק, תשובה יפה. כן, יש פה, מה? דלתון, מה? התקשרתי לאבי הצדיק מיקב דלתון, אומר לי, רבנו סגור, אין טעימות, אין כלום. איזה מתוק הוא. הלאה, מה אומרים? יש תשובה? לענות, אה? בואו, תקשיבו לתשובה. בנות צדיקות, תקשיבו לתשובה. שיהיה לכם ידיעה אם אתם רוצות להיות שותפות של מי ובמה אתם שותפות? בזה שאתם מזכות אחרים לשמוע דבר תורה, לבוא לשיעור תורה, לקבל לעצמו מצווה. אומר הקומרנה, כשאדם מתעסק במלאכת זיכוי הרבים, הופך להיות שותף מלא של הקדוש ברוך הוא, ובמה הוא שותף? בבריאת העולם ובטובתו של העולם. שנאמר בראשית, ברא אלוקים. למה לא כתוב אלוקים ברא בראשית? למה לא כתוב אלוקים בראשית ברא? אומר אלוקים, אני שם את עצמי שלישי. למה? כדי להגיד לך
שלי יש שותפים כמו להורים, כן? לבן אדם יש שלושה שותפים לאדם, כתוב, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. ולזה שעכשיו התחזק, יש שלושה שותפים. העושה, המעשה והקדוש ברוך הוא. במקרה הזה, אתה יותר גדול ממני, כי אתה הבאת אותי לכאן. אני קטנצ'יק, אתה גדול. ושנינו שותפים של השם יתברך. לכן כתוב, בראשית ברא. מה זה בראשית? אם עכשיו בן אדם פה, עכשיו פה בן אדם ישב, והולך לשמוע את השיעור, ומהשיעור הזה הוא ייקח איזה משהו קטן, נגיד לדבר קצת על כיבוד הורים, והוא ייקח משהו בכיבוד הורים, מה עשית לו? התחלת איתו בראשית. נתת לו להתחיל התחלה חדשה, הוא מחר בבוקר, או בעוד דקה, משתנה. מישהו אמר לי, לא מזמן, בא אליי, אמר לי, אני חייב לגלות לך סוד. אמרתי לו, מה? אמר לי, בזכות השיעורים שלך, הפסקתי לאמר. מה קרה? מה זה הפסקתי? התחלתי משהו חדש. כשאתה אומר לי שאני הפסקתי, התחלתי דף חדש, אתה בראשית. ושאתה בראשית, מה קורה לך? אתה בריאה חדשה. אדם שחוזר בתשובה, הוא נברא מחדש. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שגרמת לו ראשית. ואתה שגרמת לו להיות בריאה חדשה, אתה שותף של אלוקים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. במה אתה שותף? בכל הטוב שיש בעולם. כל דבר טוב, אומר השם, שיש בעולם, זה בזכותך. למה? כי התורה עושה רק טוב וזכויות לאדם. שנאמר, לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהדירה. אז מי שעוסק בסיכוי הרבים, שישים בראש שלו, אני שותף של השם, ואני שותף של השם בכל הדברים הטובים שיש בבריאה. למה? שיעור תורה אחד. לא משנה איזה נושא הזמנת, או כמה נושאים בשיעור. אדם עכשיו לקח עצמו כיבוד הורים. פתאום משום מקום אחרי שבועיים, אבא שלו מקבל שיחת טלפון. אבא, מה נשמע? געגעתי לך, אני אוהב אותך, תודה על הכל. איך רגשת את אבא? נהיה טוב לאבא? כן. עכשיו הקדוש ברוך הוא שמח? כן. נהיה טוב בעולם? כן. בזכות מה? בזכות השיעור תורה. מאיפה בא השיעור תורה? ממי ששלח את הפלקט, ממי שהזמין מישהו, ממי שהזמין את הרב, ומי זה שדיבר. לא יוצא רע מתורה. רק טוב. תזכרו את זה. לכן מי שעוסק במלאכת זיכוי הרבים, שותף של הקדוש ברוך הוא. במה הוא שותף? בכל הדברים היפים שיש בבריאת העולם. מבריאת העולם. זה שתדעו לכם. דבר שני, אני רוצה להגיד לכם משהו שהוא קצת כואב, שמעתי אותו אתמול. משפחה מוכרת בירושלים. אני לעולם לא אגיד את השם, אבל זה מוסר בשביל כל אחד שיושב כאן, אהובים שלי, אלמה. זה בשביל מי שצופה בבית. היה בן אדם אחד בירושלים, הביא ילדים לעולם עם אשתו, גידל אותם, טיפח אותם, קילח אותם, הלביש אותם, דאג להם. אבא הכי טוב בעולם. הכל הם היו בעולם שלו. עשה בשבילהם הכל, שלום, תקשיב, אהוב שלי. איזה אבא, איזה אמא. אבל האבא הזה, מספרים עליו, היה אבא מיוחד. כמו רוב האבות בעולם, אני מאמין. הוא תמיד שהיה לו 200 שקל בכיס, הוא היה אומר, אני מעדיף לתת לילדים שלי ולא לי. נכון, יש לי נעל קצת ישנה, משופשפת. אבל אני מעדיף לקנות להם ולא לעצמי. למה הם שיהיה להם חדש? כך הוא היה כל החיים שלו. ולימים הוא גידל את הילדים שלו בתפארת גדולה, באדר גדול. והוא היה אדם פשוט, ענב. וככה הוא התבגר, גידל את הילדים, הם כל אחד הלך לדרכו. ונתן להם הכל. הכל מהכל. כמו שאומרת הגמרא, בכל מכל כל, הכל עשה למענם. והוא, כדי להגיע מקום מקום, היה נוסע באוטובוסים בירושלים. הוא לא היה מטריד אנשים, לא היה מתקשר לילד, בוא קח אותי, אני צריך זה, אני צריך טוב. אף פעם. היה כזה אדם, ענב, פשוט, שקט, לא משגע, לא מפריע, חי את החיים שלו בשקט. אבל אצלו כל החיים היו הילדים שלו. מה אתה צריך כך? מה אתה רוצה כך? מה יש לי, אין לי, אני אתן לך. אני אקח שיש לך חיים של אבא. ככה היה. והוא היה אדם ככה, מסתפק במועט. עולה על אוטובוסים, יורד מאוטובוסים, עולה על אוטובוסים, יורד מאוטובוסים. והילדים שלו לימים גדלו, השתבח שמך לעד.
וקצת השתבח שמו לעד, גם התעשרו. האח הגדול התעשר, האח הקטן, כל הילדים הסתדרו, ברוך השם, והוא, איך מספרים עליו? חיוך שלו יורד מפניו. שהשתבח שמו לעד, מסודרים ילדיו. הכל, הילדים מסודרים, השתבח שמו לעד. אבל מספרים לי שיום אחד, יום אחד תקשיבו, יום אחד היה מישהו שהאז, אמר לו, אבא לפלוני, כולם יודעים מי זה. אני יכול לשאול אותך שאלה חצופה, קצת עזה? אמר לו, שאל בני. אמר לו, אבא לי, אתה לא תיפגע? אמר לו, מה יש לי פגע? אני כל כך חיים אלה כאלה. מה יש לי כבר? אני כל כך פגוע, מה יש לי פגע? למה אתה פגוע? אמר לו, חיים כאלה, ככה זה, אתה יודע. ככל שאתה יותר טוב, עושים לך יותר רע. אמר לו, אני יכול לשאול אותך שאלה בלי שתיפגע? אמר לו, תראה, אני לא יכול להגיד לך בלי שאני אפגע, אבל תשאל חיים שלי, מה אני אגיד לך? אמר לו, איך אתה מסביר את זה? אמר לו, איך אני מסביר מה? איך אתה מסביר את זה שהבן שלך הגדול נוסע על וולבו, הבן שלך הקטן על BMW, והבן שלך אמצעי על מרצדס, ואתה בא לנוסע באוטובוסים, איך אתה מסביר את זה? התחיל לבכות. אמר לו, אני אמרתי לך, סליחה, לא התכוונתי לפגוע בך. אמר לו, לא, לא, הכל בסדר. אמר לו, אבל אפשר לקבל תשובה? אמר לו, ברור, בן שלי. אמר לו, מה התשובה? איך אתה מסביר את זה? אמר להם, להם יש אבא, לי אין אבא. להם יש אבא, לי אין אבא. אתם יודעים מה המוסר השכל? שבחיים אף אחד לא ידאג לך, רק אבא שלך. ואם אין לך אבא, תשכח שמישהו ידאג לך פעם בחיים שלך. תזכרו את זה. יש כאלה שחושבים שהחבר שלך ידאג לך בשעת צרה. יסגור לך את המינוסים בשעת קושי. ימכור את הבית שלו בשבילך. לא חיים שלי, לא. יש רק אחד שייתן לך לנסוע באוטו בזמן שהוא נוסע באוטובוס. הוא ילביש אותך והוא מוכן להישאר בזמן הזה ערום. הוא ייתן לך לאכול והוא מוכן להישאר רעב. הוא מוכן אפילו לתת לך לחיות בזמן שהוא מוכן למות. אל תשלו את עצמכם כפרה עליכם. זה רק אבא. תזכרו את זה. היום לצערי, ואני אומר את זה בצער מאוד גדול, הערך שיש היום להורים בחיים הוא ערך מאוד נמוך. אתמול הייתי אצל הגרוזינים, משפחת ג'נשווילי, קברו את האבא שלהם, אדם כמעט בן 80, משפחה מאוד מכובדת. הילדים בכו כמו תינוקות בשבעה. אמרו לי דבר אחד, אני לא אשכח לאבא שלי, שהוא תמיד היה שם בשבילי. איזה אבא היה לי. ודווקא מפה אני רוצה לפנות דווקא להורים שבינינו. תמיד תהיו שם בשביל הילדים שלכם. זה לא דור של פעם, אבים ילדים תסתדרו. ילדים היום מגדלים את עצמם פעם. היום זה דור מפונק, זה דור רגשי. זה דור שצריך הרבה תשומי. הרבה יחס, הרבה חום, הרבה אהבה. היום ילד, יכול להיות לך כותרת עליו, פספסת אותו. אתה יודע מתי היום אתה מפספס אותו? שפספסת לתת לו חום ואהבה בחיים שלו. ילד שמקבל חום ואהבה מההורים, זה ילד שיש לו ביטחון כל החיים. אני סיפרתי באיזה שיעור שלי. ילדה שכל החיים הייתה חיה בדימוי עצמי נמוך מאוד. הייתה מאוד מאוד מלאה. ככה היא מספרת לי. היה לה דימוי עצמי פחות, דיאטות לא הולך לזה, כלום. כל הזמן בוכה, אני מגעילה, אני לא יפה, אני מכוערת. תבינו, ברמה שהיא לא הייתה מסכימה להצטלם. היא לא הייתה מסכימה שיצלמו אותה. למה היא הייתה מתביישת?
שהיא שמנה, ככה הייתה אומרת על עצמה. בגיל 21 היא התחתנה. היום היא אימא לשמונה ילדים. שישה בנים ושתי בנות. והיא עדיין מלאה. ככה היא אומרת לי, והיא מספרת לי, והיא עומדת מולי. ואני אומר לה, אז מה את רוצה להגיד? היא אומרת, בעלי מת עליי. ככה, איך שאני. ואת? ואני גם אומרת לך, את האמת רבנו, אני גם מת על עצמי, השתבר שם עולה. אמרתי לה, ברוך השם. ואני רוצה ללמד אותך, שתלמד אחרים, איך הגעתי לזה. אמרתי לה, איך? אמרה לי, היה לי אבא. שכל החיים אמר שאני הכי יפה, ואין יפה ממני, ואני מתוקה, ולהיות שמנה זה להיות בריאה. וכל מה שלא עשיתי ואיך שלא נראיתי, הוא תמיד הוכיח לי שאין יפה כמוני. ועם הביטחון הזה, כשהכרתי את בעלי, לא הרגשתי שהוא עושה לי טובה שהוא מתחתן איתי. הרגשתי לו הרגשה שהוא עושה לי, שאני עושה לו טובה שהוא מתחתן עם יפיופה כמוני. אומרת לי, כל הביטחון העצמי שלי, כל איך שאני היום משתבח שמו לעד, זה בזכות הביטחון שאבא שלי נתן לי. דעו לכם, להורים יש כוח להשפיל ילד. להורים יש כוח להוריד ילד לתחתיות שבתחתיות שבעולם. להורים יש כוחות של סופרמן בעולם הזה. אנשים לא מודעים לזה. הורים יש להם כוחות על. או להשפיל, או להרים את הילדים שלהם. השאלה, מה אתם בוחרים להיות? אבא שקורא לבן שלו אפס, זה אבא אפס מאופס. אבא שקורא לבן שלו כלומניק, זה אבא שהוא בעצמו כלומניק. איך אפשר להגיד לילד כלומניק? איך אפשר להגיד לילדה שלך משפטים כמו שאנשים הם אומרים להורים, לילדים? אתם לא יודעים איך אתם שוברים את הנפש של הילד, אין לכם מושג. אני סיפרתי באחד השיעורים שלי האחרונים שלא היה, לא היה מצולם. אני כל החיים שלי מניסיון, כל הבחורות שירדו לכפרים. אתם יודעים, מדברים על 120 חטופים בעזה, מתוכם נשים. הלוואי יחזרו היום הביתה בעזרת השם. הלוואי יהיה מבצע הירואי להביא את כולם, גופות, חיים, ושגם החיילים יחזרו לשלום, אמן. אני רוצה להגיד לכם, כמה אנחנו דואגים על החטופות בעזה. לצערי יש כמעט 55 אלף נערות יהודיות בכפרים. אולי לא בתוך מנהרה, אולי שלא חטפו אותה. אבל היא בשבי של האנשים הכי הכי רוצחים שיש בעולם. על זה לא מדברים היום. על זה אף אחד לא מדבר, שיש 55 אלף יהודיות שהן חיות עם החיות האלה בכפרים. ואני רוצה להגיד לכם שלא 100%, 120%. ואם אני טועה שיתקנו אותי, ואם אני טועה אז אולי אני טועה, אז 99.9% מאותם ילדות שהולכות לכפרים, זה ילדות שלא קיבלו יחס חום ואהבה בבית שלהם. תדעו את זה. אני שאלתי בנות במקלטים, ילדות שהוציאו אותם מהכפרים, איך הגעת לזה? אמרה לי, הראשון שנתן לי חום ואהבה, עליתי לאוטו שלו. הראשון שאמר לי מילה טובה, יצאתי איתו. ולא אכפת לי, היה יהודי גוי. אני חיפשתי חום. אני חיפשתי אהבה. אני חיפשתי יחס. אני חיפשתי מחמאות שיחמיאו לי. מאיפה שבאתי לא שמעתי מחמאות, חוץ מתלונות וכמה אני לא בסדר. אז אני מבקש מכל אחד מכם, מכל אחד מכם, אין גרנטי לאף אחד. גרנטי אין גם למי שנותן מחמאות לילדים. אבל 99.9% הצלחה יכולה להיות לך. אם לפחות השתדלת לתת להם אהבה, יחס, חום. כי ילדים מגדלים כמו שמגדלים גרס. לא שאני מגדל, לא יודע. אבל מסיפורים של מי שגידל, ילדים מגדלים עם חום, אור והרבה מים.
מים זו תורה, חום זו אהבה, אור זה מילים, מילים יפות לילד שלך. זה לא עולה כסף. רק צריך לא להיות מטומטם. תזכרו את זה. עד לפה למדנו על מעלת זיכוי הרבים האהובים שלי, אלמה. למדנו קצת על כיבוד הורים, שאם אתה יש לך רכב, תדאג שלאבא שלך יהיה רכב לא פחות טוב משלך. שאם אתה יש לך בית, תדאג שלאבא שלך יש גם בית משלו. היום יש אנשים שיש להם בית משלהם ולאבא שלו אין בית. אבא שלו עדיין משלם שכירות. תפתחו את העיניים. תחשבו על זה. אלה שגידלו אותנו, שילמו עלינו, הלבישו אותנו, יאכילו אותנו, קילחו אותנו. אלה שאמור להיות להם נחת מאיתנו, הם מוטרדים כל חודש לשלם שכירויות ושלנו יש בית. לא יהיה קל בעיניכם הדבר הזה. לא יהיה קל בעיניכם המחשבה הזו. מי שיש אהבת תורה, איך אמר הרב מצאנז? לא יכול להיות אדם שהתורה בלב שלו, אם אין לו את המצווה החשובה ביותר בתורה, וזה כיבוד אביהם. אתה לא יכול להיות בן תורה אמיתי, אם אין לך כבוד לאבא ואמא שלך. אם אין לך אכפתיות מאבא ואמא שלך. אם אתה לא דואג לזוג הזה, שכל החיים דאג לך. אז דיברנו גם על כיבוד הורים. וגם על חום ואהבה לילדים. זה לפחות השלושה נקודות, שלוש נקודות שרציתי לגעת בהן בתחילת השיעור שלי כאן היום באלמה. בעזרת השם, אחרי החצי שעה הראשונה איתכם, אני רוצה לעבור לחצי הלא פחות חשוב של השיעור הזה. ונשאלתי שאלה ואני רוצה כן לענות עליה. וגם אתמול אחרי השיעור שלי באור יהודה, בשדות תמיכה שהייתי בערב, מישהו יצא אליי לאוטו ואמר לי, רבנו, אני כל כך מתחבר למה שאתה אומר, אני כל כך מתחבר לזה שאתה עושה טוב לאנשים והם פוגעים בך, דווקא אלה שעשת להם טוב, אלה שנתת להם את החיים שלך, אויבי איש אנשי ביתו, אלה שאכלת אותם בסוף, זורקים אותך. אני כל כך מתחבר לאלה ש... אבל רבנו, איך... מה אני עושה שאני עדיין אוהב אותו? ואני אמרתי, אני אחשוב על זה, אני אענה לו בזה, אבל היום קמתי לשאלה, תראו את השאלה, קיבלתי יום במייל. אני לא אקריא את כל הפרטים, אבל בואו תשמעו איזה שאלה. מישהו שאל אותי שאלה כזו. אמר לי, כבוד הרב, שלום. אני בן 50, אוטוטו. גידלתי שני ילדים שלי בבית. ושהגדול שלי היה בן 9 והקטנה שלי הייתה בת 4, הבאתי להם אח. כמו שאתה מבין, כבוד הרב, הבאתי להם אח לא מהצד, וגם לא מאימא שלהם, אלא ילד שלא היו לו הורים, אמצתי אותם, לקחתי אותו. בסוגריים הרב, אל תשבח אותי, לא חיפשתי לעשות מצווה. חיפשתי לעשות קצת טוב מהלב שלי, אני כזה. הוא אומר לימים, גידלתי את הילד הזה, השקעתי בו, עשיתי למענו, הכל מהכל הרב. לכולם אמרתי, לי אין שני ילדים, לי שלושה יש. הרב, הילד הזה היה כל עולמי, הכל בשבילי. אגיד לך את האמת ואני כותב לך את זה עם דמעות, לא פחות מילדיי היה הילד הזה. אך גדל הוא הנער, ומכאובים רבים עשה בליבי. עשה לי בלב כאב שלא תיארתי לעצמי. השפיל אותי, ביזה אותי. קינה אותי בשמות.
מחר אותי. החליף אותי באחרים. ויום אחד עזרתי אומץ. לאחר ששנים השקעתי בו. כל מה שהיה לי נתתי לו. כל מה שהתפרנסתי קניתי לו. הרב את הרכב הכי יפה. את החתונה הכי יפה. את הבגדים הכי ממותגים. את המקומות בחול שהוא טייל בהם. אני הראיתי לילד הזה. מחושך אור. מכלום נתתי לו חיים. והוא פגע בי. וכל פעם שאני פוגש אותו, הוא פוגע בי מחדש. הרב, לא באתי להתבכיין לך. לא באתי לספר לך כמה טוב אני, וכמה רע קיבלתי על הטוב. רק באתי לשאול אותך שאלה בעקבות השיעורים שלך שאני עוקב אחריהם. אני צופה בהם, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת. מה אני עושה עם זה שהוא פוגע בי כל הזמן ועדיין הוא בלב שלי? עניתי לו במשפט אחד. כתבתי לו תשובה ארוכה, כמובן אהוב שלי. חיזקתי אותו, אבל כיוונתי אותו למשפט אחד שיקח לחיים שלו. אולי לכם לא גידלתם ילד מאומץ בבית. אולי אתם לא נפגעתם מאיזה אחד שנתתם לו חיים, אני לא יודע. אבל ככה כתבתי לו. תזכור אחי. שלא כל מי שיש לו חלק בלב שלך, יכול להיות לו חלק גם בחיים שלך. כל אחד ואחד מכם צריך לדעת את המשפט הזה. לא כל אחד שהוא בלב שלך, יכול להיות חלק מהחיים שלך. יש אנשים שהם בלב שלך וטוב שהם בלב שלך. אבל אם הם יהיו חלק מהחיים שלך, הם יסבכו, הם יסכנו, ומייצרו את החיוך של הפנים שלך. יש אנשים, תשאיר להם מקום חם בלב. אבל לצערי לא מקום חם לידך. כי אם תשים להם מקום חם לידך, הם יקררו אותך. יש לי חבר שהיה לו מעוף שלי. אני אוהב אותו. אהבת נפש עצומה. הוא... גדלתי איתו. אבל לצערי הבן אדם הזה, והוא מצחיק, והוא חמוד, והוא נשמה טהורה. אבל הבן אדם הזה היה כל הזמן אומר לי, בוא למקומות שלא לא טובים. בוא למשחקים, בוא לאימורים, בוא לטקסס הולדם, בוא... ואני כל כך אהבתי אותו ואמרתי לעצמי, אם אני הולך איתו אני נגמר. אז היום בדיעבד אני אומר, איזה נכון עשיתי. השארתי אותו בלב שלי, אבל לא השארתי אותו חלק מהחיים שלי. כי אם הייתי משאיר אותו חלק מהחיים שלי, הוא לא היה משאיר לי גרם מהלב שלי. יש אנשים בחיים, המרחק הוא חשוב. איך כתוב בטמבונים הישנים? שמור מרחק. שמור מאנשים מרחק. יש לי בחור שאני מאוד אהבתי אותו. אני חושב שגם עד היום אני אוהב אותו, שלום. היה לי כיף איתו, היה בן בית שלי. אשתי, בלב שלי הוא, אם אני אשמע שקשה לו, יהיה לי קשה. אם אני אשמע שכואב לו, יכאב לי. אבל אני לא מוכן להחזיר אותו להיות חלק מהחיים שלי. אתה יודע למה? כי הוא אף פעם לא היה שם בשבילי. היה לי כיף איתו, מצחיק איתו, נסיעות איתו, טיסות איתו. איזה כיף היה לי איתו. גם לא היה כיף איתי. אם לא היה לו כיף איתי, הוא לא נוסע איתי. היום הוא מחפש אותי, היום הוא, אבל אני אומר לעצמי, רונן, ברגעים קשים הוא אף פעם לא היה איתי. ברגשים של משבר, הוא הראשון שהיה בורח ולא עונה, אני לא, מושי קפיה, אני לא זמין, אני לא פנוי, ביי ביי, כפרה עליו. אני אוהב אותו, הוא בלב שלי. אבל אוי ואבוי אם הוא יהיה חלק מהחיים שלי, אני עוד פעם פגע ממנו. עוד פעם בשעת קושי הוא יהיה כנראה ראשון שיחזב אותי. אז אני מעדיף לאהוב אותו ולא להיות חלק ממנו. תסתגלו את זה לחיים שלכם. שגם אם יש לכם בלב מישהו, תשאירו אותו בלב. לא בטוח שיש לו מקום קרוב אליכם. אז זו התשובה שככה נתתי לו. זה גם שתדעו לעצמכם.
שלא כל מי שאתם אוהבים צריכים להיות חלק מהחיים שלכם. אם רע לך עם מישהו, ואתה אוהב אותו, ורע לך איתו, אתה יכול גם להחזיר לו רע בגלל שרע לך איתו, ואתה יכול שיהיה לך רע עוד יותר מרע לך איתו, וכל החיים שלך נופלים לך, בגלל שאתה אוהב אותו, שמור מרחק ממנו. לא משנה מי זה יהיה. עדיף שתאהב אותו בלב, מאשר שתשנוא אותו שהוא קרוב אליך. תאמינו לי. שאלה על השבת. בואו נראה אתכם עונים עליה. אתם פה השתבח שם הולד, אני לא שומע אתכם. אתם לא מצייצים, השתבח שם הולד. לא יודע, אתם לא יודע, אולי אתם אומרים, אולי נשמע אולי רעש, משהו, אני יודע, באוויר, כתבה, משהו, אני יודע. אולי אתם, אני יודע. לא יודע, אתם, ילדים טובים, מה משתבח שם הולד, אה? חבר'ה, שאלה על השבת. מי שומר שבת ירים את היד. השתבח שמו לעד. כן ירבו, הלוואי על כולכם. קהל קדוש והוא שלום, שאלה לשבת האהוב שלי. שאלה לשבת. מה הדבר? זה כתוב בהלכה, זה כתוב בכל ספרי המוסר, זה כתוב בכל אצל רבותינו. מה הדבר הכי גדול בשבת? והכי חשוב שיש בשבת. הנה, אני חוזר על השאלה. מה הדבר הכי גדול בשבת, שהוא הכי גדול בשמיים, והוא גם הכי חשוב שאתה עושה בשבת? מי אמר את זה? כפרה עליך. מאיפה הבאת את זה? של מי? של מי? אני שמח שאתה יודע את זה. בוא תשמע. אתם לא תאמין, אנשים שומרים שבת, והם לא יודעים מה המעלה והחשיבות והעוצמה והכי גדולה שיש בשבת, הם לא יודעים. והוא שומר שבת, והוא לא יודע. והוא שמע הכל, לענק את השבת, לאכול חמין. בן פורת יוסף, מיד אחרי שאכל חמין חייב מיטה. הוא חושב שבת, הכי חשוב זה התפילות, הפלטה שתדלק, לא תתקבל חס שלום. המחם שעובד, העניבה שהוא שם עם הפפיון חושב שהוא הסנדק. לא. אני מקריא לכם מה אומר הרב. הקודש קודשים, האדמו"ר הקדוש, אומר הרב מצאנז, בשם כל רבותינו, בשם מרן החפץ חיים, בשם מי שרק פתח כל ספר יהדות על שבת. אין ספר שזה לא כתוב שם. והוא אומר, שלא מצאתי בכל מעלות השבת ובכל מי ששומר וזוכר את השבת, לא מצאתי מעלה גדולה ממי שבשבת קודש משמח בני אדם, ובעיקר את קרוביו ואנשי ביתו. מה עיקר השבת? זה לשמח אחרים. מה עיקר השבת? זה לשמח את אנשי הבית שלך. מה עיקר השבת? זה לעשות שמחה לאלה שעוזרים לך, תומכים בך, ואלה שאוהבים אותך, לעשות להם שמח בחיים איתך. בן אדם יודע שאבא שלו מחכה לו כל שבת. אבא שלו אומר לו, אם לא תהיה שבת, אני בצער. והוא תורם לזה בשבת, קונה להוא בשבת, משלם להוא בשבת. ובשבת הזו הוא נוסע עכשיו למלון בירושלים. אבא, זה בסדר שאני נוסע? אתה תהיה חסר לי חיים שלי. ואתה בכל זאת נוסע? הוא עושה שאלת רב. גם אם עולה לך 4,000 דמי ביטול תבטל. למה?
כל השבת זה לשמח את מי שמשמח אותך. לשמח את קרובי הבית שלך. את אנשי הבית שלך. זה העיקר של השבת. אני לא עושה שבת מחוץ לבית, אף פעם. הציעו לי סכומי עתק, בוא שבת, בוא שבת, בוא רבותיי, יש לי, אני, כן, בן 42, אבל עד היום כמו ילד בן 7. רק עם אבא שלי ואמא שלי יסכימו, אני רוצה שבת. אני מודה, מעיד על עצמי. לא מעיד כלום על עצמי. אבל אני לא יכול לעשות שבת בלי ההורים שלי, בלי הסכמה שלהם. למה? כי אני יודע שאמא שלי, אבא שלי, בשבילהם השלוש שעות בערב שבת, ועוד השעתיים שלוש בשבת שהם באים אליי, בשבילהם השש שעות האלה, הרבע יום הזה, בשבילהם זה גן עדן. אז אם הם לא משחררים אותי באהבה, אם הם לא מסכימים לי ללכת בין 42, נשוי עם 5 ילדים, לא הולך. בוא שבת, רבנו כך, אבא לה, מיליון דולר, אבא שלי ואמא שלי עצובים לא שווה לי. צור אסור מדימונה, כל שבוע, רבנו מה שבת? אמרתי לו, אתה רוצה שבת? יש לי תנאי. שההורים שלי יהיו בחול. אייל ואיטל שבת, יש לי תנאי. אני אבוא אליכם, שההורים שלי יהיו בחול. אם לא פה מה, אני לא, אני משוחרר, אני אבוא. בן אדם שומר שבת, כיפה, עניבות. אבא שלום עליכם, שחרת, ברת, בא הביתה, אה? פותח סידור. אשת חיל, מי ימצא? פי עלייך, מי ימצא? אשת חיל, שמה אשת חיל. לא יודע בכלל למה קרוא אשת חיל, לא משנה, נקרא את זה לזאת שתבוא אחרייך. אומרת לי, רבנו, רבנו, כמה אני עושה בשבילו. זה אוהב סלטים, זה לא רק אוהב סלטים, הוא סלט אחד, אוהב כמה סוגים. יעני, מטבוחה מרוקאית, מטבוחה פרסית, מטבוחה טריפולטאית, מטבוחה בלי מטבוחה. מה אני לא עושה בשבילו, רבנו? את כולם הוא משמח בשבת, קורא לשכנים, קורא לרב פלוני, חבדניק אחד, בוא מאכיל אותו, משקה אותו. אבל אותי הוא רק מצר בשבת. מה שווה השבת שלך, היה משוגע. מה שווה השבת שלך, היה משוגע? אם את בני הבית שלך, החשובים שבחשובים ציירת, מה שווה השבת שלך? שניתנה השבת לישראל, כדי לנפוש בה ולקיים בה שמחה וססון ועיקר, ובעיקר עם בני הבית שלו. אני שומר שבת, הרב. גם אני, הרב, גם אני. אתה משמח אנשים שבת? אתה קורא להם לבוא אליך שבת? אתה מזמין אותם? אתה הולך אליהם לשמח אותם? אתה בשבת, אתה כבד עליהם? או שאתה כזה כיפי איתם, אה? ספר להם קצת סיפורים, בדיחות. מענג אותם או שאתה מכביד עליהם? איך תראה לי איך את השבת שלך? באים לך אנשים וזה, אתה עכשיו כולך בהתלהבות של התשובה. פותח לו ספר. בוא נלמד. אבל, אתה באת מה, אני באתי לשיעור תורה, מה השבת? יש איזה אחד היה אצל איזה מישהו, חוזר בתשובה, כמה שנים. הזמינו את השבת אצלו. הוא אומר, רבנו, אנחנו אוכלים שיעורי תורה. סיימנו לאכול, שיעור תורה. סיימנו לקראת המזון, שיעור תורה. באתי לעלות לשאול, מה אמר לי? דבר תורה. הוא אומר, רבנו, אחרי השבת הזאת, אני לא רוצה לשמוע שיעורי תורה שנתיים. עזוב אותי! אמרתי לו, מה, לא נהנית? הוא אומר לי, חיכיתי שתצא שבת, רבנו. זה מה זה? שיגע אותי! יש לי בחור דתי, בית דתי, אבא דתי. אומר לי רבנו, אני שונא את השבת. אם יש מצווה ביהדות שאני שונא, זה שבת קודש. למה? אומר, כל השבת אבא שלי עונס אותי בלשמוע שיעורי תורה שלו. הוא שמע עכשיו איזה חידוש, הוא הביא איזה אלון, יושב על האלון, קורא את האלון, וגם מותח אותם. יגאל שילון. הוא עושה להם, מותח אותם. יעני, באלון יש לך 4 פסוקים? ארבע שעות. אומר לי הרב, אני אומר לו, אבא, אתה לא אוהב תורה, אתה לא דתי באמת, אתה כופר, תוריד את הכיפה. אומר, אני אוריד את הכיפה, אומר לו, שים את הכיפה יחד.
ילד שלא נהנה בשבת, לא ישמור שבת. תזכרו, שבת ניתנה לנו כדי לענות בהם בני אדם. לא לענות אותם. כדי לתת למנעה. בשביל זה יש שבת. אתה בא לחם שלך הביתה. אתה, סליחה, אתה בא לחתן שלך, הזמין אותך החתן שלך אליו הביתה, ואתה החם שלו. ואתה דתי, אתה רב, אתה צדיק, אתה צדיק יסוד עולם כפרה, אתה נחל נובע מקור חוכמה. בא לחתן שלו, עושה לו שאלון בהלכה. זה משוגע. אומר, נו, מה למדת השבוע? כמה למדת? לא, קבעת עיתים לתורה? אם הייתי יודע ככה. מהיר לחתן שלו, תגיד לי למה ככה, תגיד לי אתה משוגע. איזה סיפורים עוברים דרכי שחתנים מתוסכלים מהחם שלהם. החתן אומר לדם, אני עובר עם חמי, טמטם אותי. אני שבת עם חמי, עדיף לי גיהנום. תכניסתי לטבון 400 מעלות, תוציא אותי מוצא שבת, יותר נעים לי מאשר שבת עם חמי. אפרופו, חתן וחם, איזה בחורצ'יק, כזה בטלן, עצלן כזה, לא אוהב לעבוד, גם קצת קמצן. לא רק שהוא בטלן ועצלן, הוא גם קצת קמצן. יצא עם מישהי לשידוך, היא לא יודע מה, כנראה לא היה לה הרבה דעת, מה אמרה לו? אין, מאוהבת בך, אני רוצה אותך, אני חייבת אותך, זהו, אני נעולה עליך. אמרה לו, סר, גם אני עלייך. אמרה לו, אבל מה הסיבה שאתה זה? אמרה לה, תשמעי, יש לך אבא בן פורת יוסף וזה... ואני מה זה מתחבר לאבא שלך? ואבא שלה היה מה זה עשיר גדול? עשיר, או... כנראה אוהב דברים אחרים שאתה אמר שם עולד. אמר לה, ומה התחברת אליי? אמרת, אין, אתה מה זה מצחיק? ואתה... אין, אתה יודע מכלום לעשות הכל. אתה אין, אתה משהו, אתה משהו, אתה משהו, אתה אין. אתה משום דבר עושה משהו, אין, אתה משהו, אתה משהו, אין. טוב, סגרו פגישה. החם אמר, תביא את החתן שלך, תביא אותו אליי, בוא. קצת נדבר איתו, אני מכיר את זה, היה, תשמע. טוב, יושב החם והחתן לעתיד יושבים. אתה רוצה לשתות? כן. מה בא לך לאכול? כן. מה זה הכל? כן, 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 כן. הוא אוכל, שותה, אוכל, שותה. הוא מסתכל, הוא אומר לו, תגיד לי, צדיק. אמר לו, מה? אמר לו, מה אתה עושה בחיים? אמר לו, עובד. אמר לו, במה? אמר לו, אני קבלן. אה, אתה קבלן? אמר לו, כן, כן, גדול. אומר לו, מה אתה בונה? אומר לו, עליך. אני בונה עליך, אמר לו. אה, יש כאלה? יש כאלה, אין, לא. יש היום הכל, אה? יש היום הכל. קהל קדוש, אחרי שדיברנו גם קצת על השבת, שאלה ותשובה אחרונה בנושא האחרון בשיעור שלנו באלמה. מקווה שלום שאתה שמח במה שבחרתי להיום. איך השיעור בינתיים, אה? איך השיעור? בסדר? מרתק? בסדר, מרתק זה טוב, זה טוב. נשים, איך השיעור? כן? זה תשובה, זה תשובה, זה נקרא, זה מרתק, זה מרתק. יצא מהסינמה סיטי, מרתק הוא אומר לי. אהובים שלי, בואו תשמעו לשאלה שאלתית. אך, איזו שאלה נשאלתי היום, ואני רוצה להגיד את התשובה שלי, עוד לא עניתי לו. אני רוצה לתת את התשובה שלי בשיעור. אני לא אאריך. אני אקצר, אני יוריד גם מילים שהן לא נעימות, אני אכבד את המקום וגם את הנשים שכאן, אבל יש לי מוסר אחד גדול על מה שהוא שאל אותי. אני לא רק מתייחס לשאלה, אני מתייחס מה אפשר ללמוד מהשאלה והתשובה.
אבל ברשותכם כפרה עליכם, אני גם אברך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שלום כבודו, אני רגע לפני גירושים, גירושים קשים יש לציין, אני פרשת דרכים שאני לא יודע מה לעשות, ולומר את האמת לרב, אני אוהב אותה אהבה גדולה, זה לא יומיים, זה לא שלושה, 23 וחצי שנים מהחיים שלי זה איתה, מתוכם 17 שנים שאני נשוי לה, הרב אני מודה, לא מכיר אחרת, לא הייתה לי אחרת, לא לפניה וגם לא רוצה אחריה, אבל היא עומדת על שלה. אני רוצה להשתחרר, אני רוצה להתגרש, אני רוצה להמשיך, אני לא יכולה יותר, אני כבולה וכו' וכו' וכו'. הרב, מה אתה מציע לי לעשות? אבל לפני שתציע לי, הוא כותב לי. הסיפור הזה הוא במשך כמעט 4 שנים מאז פרוץ הקורונה בישראל. זה הלך לאחרונה והתעצם ברמה שכבר אין לי מרגוע ושקט, והיא אומרת לי, ואני מצטט לך, אתה לא מבין שאתה כפייתי? אתה לא מבין שאתה כופה את עצמך עליי, נמאס לי? הרב, אני חייב לציין. היינו אצל כל המטפלים, אצל כל הרבנים, ניסינו הכל. כלום לא הולך, אתה המפלט האחרון שלי. אנא ממך, תן לי עצה אחת טובה. אני ישר, כמובן, כתבתי לו ברחמים, בתחיל אורחימו, כמה דברים יפים, אבל מיד אמרתי לו שהתפילה היא עצה טובה לכל יהודי, בכל שעה, בכל צרה. אבל, אני כתבתי לו את זה ואני עוד לא עניתי לו, לכן אני משתף אתכם. בואו תשמעו מה, אני באמצע הכתיבה הייתי באוטו, ואז אבא שלך הגיע והפסקתי את הכתיבה שלי, הייתי באמצע התשובה. ואני קורא לכם מתוך מה שאני עכשיו כותב לו ומתוך מה שאני אמור לסיים ולשלוח לו, ואני כותב לו שתפילה היא עצה טובה לכל יהודי בשעת צרה ובכל שעה. עשה תפילה להשם. אבל דע לך אחי, אמרתי, אני כותב לו, תקשיב לעצתי אם כבר שאלת, ולא רק מהספרים אני אומר לך אלא גם מחיי האישיים, שלעולם, אף פעם, אל תחזיק שום אדם בכוח איתך ביחד. אם בטוח אתה בעצמך שטוב אתה, ואם בטוח אתה בעצמך שאין שנית לך, וטוב הוא לך לדעת, מודעות עצמית שתהיה לך, כמה נתינה יש בך, כמה אהבה יש בך, כמה נאמנות יש בך, כמה יתרונות יש בך, שלא נמצא היום בעולם הפתוח. ודע לך, אחי היקר, שהטעות הכי גדולה של בני אדם זה לקפות עצמם על אחרים, להיות במקום שלא רוצים אותך, להישאר שם בכוח. אנא ממך, סגל לעצמך מה שסיגלתי לעצמי בחיי. אני משתדל להגיע אחרון לכל מקום שהוזמנתי ולצאת ראשון. אני משתדל להיות מאלה שישמחו שהוא הגיע ויהיו עצובים שהוא הלך. במיוחד אחי, אני משתדל להיות מאלה שלעולם לא כופה את עצמי על אף אחד, אלא מנסים בכוח להיות לידי. אין לך מושג כמה טוב תרגיש עם עצמך וכמה לקח תלמד אחרים שלא רוצים בסביבתך. כי בחיים הלחץ והכוח עושה פעולה הפוכה. אקדח כדי שהכדור יעוף, צריך ללחוץ עליו. אדם שאתה לוחץ עליו רוצה לעוף ממך. אדם שאתה משגע אותו רוצה לברוח ממך. לכן הזוגיות הכי יפה, אל תקפה שום דבר על אשתך. אל תלחיץ אף פעם. אל תהיה כפייתי. רוצה לצאת? צי חיים שלי. רוצה ללכת? לכי כפרה עלייך. מה שאת רוצה, קחי לך. אני אומר לך, דע לך. לא, לא לאן שאת רוצה, לא. סיסי, לא. לא, אתה יש לך הגדרות משוגעות, אתה כפרה עליך. לא, אתה קרימינל, אתה. אתה טריפולטאי, אתה.
בוא, בוא תקשיב, תקשיב טריפו, תקשיב. תקשיב חיים שלי, תקשיב כבר עליך. אלה, אתה משוגע, אתה... אתה מהמסורים לקדאפי, בוא, בוא תקשיב, בוא, בוא. בוא כפרה עליך, בוא לב שלי, תקשיב, אהוב שלי, בוא. בוא נשמה שלי, תקשיב. אחד הדברים הכי יקרים בעולם זה החופש. כשאדם, דע לך, רוצה לסגל לעצמו כוח, הכוח הכי גדול שלך, שתיתן חופש לבן אדם ממך. זה המתנה הכי גדולה שיכולה להיות קודם כל לעצמך. אתה לא מבין את זה. שאתה נותן לאדם חופש ממך, אולי הוא צריך את זה. אבל אתה לא מבין כמה אתה יותר צריך את זה לעצמך. לא בשביל להיות לבד, כדי שזה שלא איתך עכשיו יעריך אותך. תזכור את זה. אנשים היום כפייתיים. אל תהיה כפייתי. ההפך, שחרר אותו שיעשה שבת בלעדיך. בוא נראה אותו נהנה גם בלעדיך. שחרר אותה! שתראה מה יש בחוץ. בוא נראה, לא על ארבע. על הזחל הזה מרבה רגליים היא תחזור, אולי לא אלא כבר גם לאן. בחיים אל תקפה את עצמך על אחרים. אף פעם. רוצה ללכת לאחי? דע לך, שאדם כופה מישהו להיות לידו, הוא רוצה לברוח ממנו. אבל כשאדם משחרר אנשים ממנו, הם רוצים לחזור להיות לידו. ככה זה בחיים. איך זה נקרא? בומרנג. אתה זורק? דע לך שאתה זורק, ככל שתזרוק יותר חזק ויותר רחוק, הוא יחזור יותר מהר. אתה אהבת את זה, אה? גם גבר, נמאס לי, די, לא יודע, נמאס לי, נמאס לך, לך כפרה עליך, לך. ככה זה גבר, פתאום מה, לך, כן, לך, אתה לא טוב לך? בוא נמשיך. היה לי סיפור כזה, זוג מטורפים אחד לשני. אמר לה, תקשיבי טוב, לא את, במקומך יבואו פה אוטובוסים. היא הייתה מתעצבנת אוטובוסים, מה, הרב, דבר איתו, ועכשיו זוג קרוב אליי. הרב, דבר איתו, אוטובוסים, מה? אמרתי, תקשיבי לי, כולו דיבורים. הוא יום אחד אמר לה, אני אביא אוטובוסים, מה? היא הבינה את הקאץ', מה אמרה לו? אין בעיה לך אם תביא אוטובוסים, אבל שלא תבכה שיעבור לפוצי של אוניות. ההוא שמע הצי של אוניות, אמר, נראה לך, צחק לי כבר עלייך. איזה אוטובוסים, אני על אופניים אני נוסע איתך, אין מקום ליד. ככה זה בני אדם, ככה זה בני אדם. ככה זה בני אדם, אלמה. העולם הזה מאפן לגמרי, הכל הפוך. אנשים השתבשו. אנשים השתגעו. הלוואי שקצת המסר מהשיעור היום קצת הבנו. הלוואי שבתכנים שנגענו היום, בנושאים שנגענו היום, קצת נכנס לנו למוח, ללב, קצת נבין, נשתנה, נשנה, כדי שנטיב עם עצמנו. זה המשנה אומרת, אם אין אני לי, מי לי? תמיד, תמיד, תמיד תקנה חוכמה. כתוב מה, אה? דעת קנית? מה חסרת? כשאדם קונה דעת לא חסר לו כלום. אדם ישוב הדעת, אדם שיש לו דעת, יכול ללמוד 10 דקות, יש לו שיעור של שעתיים. ואדם שאין לו דעת, יכול לשבת על ספר 3 שעות, לא מבין כלום. לכן צריך להיות, תמיד להיות מיושב בדעת. אדם משוגע, זה יצא מדעתו. אדם נורמלי, רגוע, זה מיושב בדעתו. לכן תורה יש בה הרבה דעת, חוכמה, בינה, תבונה. לכן כשבאים לשיעור תורה, דעת קנית, מה חסרת? התורה אומרת, דעת קנית, זה עובדה. באת לשיעור תורה. מה חסרת? לא יחסר לך כלום. אם את מה שקנית תשתמש בו, לא יחסר לך שום דבר. כי תורה זה מלא דעת. מלא הבנות, מלא תובנות. היום אדם שומע משפט חכם, יו, איזה משפט חכם, ראית? יא אבם, אתה יודע כמה כל התורה הזאת זה משפטים חכמים? לאן אתה הולך? למשפט של סיני? צ'ינג צ'אנג בונג צ'ונג? גם את מה שהוא אומר יש לזה מקור בתורה, יא טמבל.
לא, אבל בוא תראה את זה, בוא תראה גמרא סוטה, זה כתוב רק במשהו אחר. הוא פשוט עשה לזה... עם המלוכסנות שלהם. שולח לי סרטון, מישהו אומר לי, של איזה מוטיבציה. If you want, you get it. תגיד לי, אתה מטומטם, בוא אני אקרא לך משנה אבות. פסוק אחד, מכסה את כל מה שאומר לך 4 דקות. למה כתוב חוכמה בגויים תאמין, תורה לא? כי החוכמה של הגויים זה לא שתתחיל לשמוע את החוכמה של הגויים. למה חוכמה בגויים תאמין? כי גם החוכמה שלהם זה מהספרים שלנו. אבל תורה אל תאמין. אבל חוכמה כן, זה הכל משלנו. מקווה שאת זה הבנו היום. מקווה שאת זה הבנו. קהל קדוש ויקר, אלמה, שם יברך את כל הקהל הזה. לפני שאנחנו נצא, 3 דברים אני מבקש ממכם. אנא מכל אחד ואחד ממכם שיושב כאן, וגם הצופים בבית, בבקשה ממכם. 3 דברים אני מבקש ממכם. אני מגיע לכל מקום בארץ, גם לכאן לגבול הצפון. איני מפחד מכלום, הקדוש ברוך הוא תמיד איתנו. מי שמאמין בהשם, מי שמאמין באחד, לא מפחד מאף אחד. אנשים שנכנסים לפחד וחרדה כי הם לא מאמינים בכוח של השם. תבואו, תספרו לי 100 סיפורים, 100 הפחדות, אני לא מפחד מכלום. למה? יש לי את הקדוש ברוך הוא. אני אותו מפחד מבני אדם. תאמינו לי, אני רואה חיה לא מפחד. אני לא מפחד, אני מפחד רק מהשם. אבל אני מאמין בהשם כי אני מאמין באחד, ושאתה מאמין באחד, ובאמת מאמין, אתה לא מפחד מאף אחד. שאלו אותי, מה, מושב אלמה זה על הגבול? כל יום אזעקות, ריחן, זה, מה אותי, לא אזעקות, לא אזעקות, מה אתה? נסראללה בעצמו יודע עד הבית כנסת באלמה היום. יש שום, רק הודיעו בחדשות, שמלא טנקים בעזה נשרפו, עלה אחרי דקה, מה אמר, ראיתם אינכם טנקים בעזה? לא ישרו לכם בכלל גם בלבנון. הוא כל דבר, הוא כל יום יושב בחדשות. אז כנראה שפורסם פה שיש שיעור, גם הוא קיבל את ההודעה שיש שיעור, אמר רבותיי, שיגמר השיעור, נחדש את ההפגזות. איך אמר לי פעם מישהו? וואללה, וואללה, וואללה. אמרתי לו, מה וואללה וואללה? תגיד. בוהלוהים, הוא אמר לי, בוהלוהים. אנחנו, יש לנו כבוד לכם יותר מאשר אלה המפגינים בקפלן. אמרתי לו, אחי, מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? אם אתה חושב ככה, בוהלוהים, הוא אמר לי. אמרתי לו, עזוב את אלוהים, תהיה בריא. אני חייב חדש לכם חידוש לפני שאני יוצא, לא, לא, לפני שאתם רושמים את 3 דברים. את זה חידש לי קובי בן דוד כפרה עליו. מחר יש לו בר מצווה לבן שלו בבוקר, אני נוסע אליו. בואו, בואו, שמו חידוש יפה. איך הגויים קוראים לקדוש ברוך הוא, לאלוקים? הנוצרים. God bless America, God, נכון? God. חלקם אומרים, ג'נו, ימח שמו, ישו, ישו קרייסט, כן? איך המוסלמים קוראים לאלוקים? אללה, היה ניאל, נכון? זה קובי בן דוד חידשתי, לא שלי. כל אומות העולם קוראים לקדוש ברוך הוא, לאלוקים, בשמות. אל, אלוקים, אללה, אינשאללה, אללה, עמדללה. אלה קוראים לו גד, הרוסים, פסיבישני, יעני, פסיביש, מעל כולם, בוך, מלא שמות. אף אחד לא קורא לקדוש ברוך הוא כמונו. רק אנחנו בעולם קוראים לו אבא. כי כולנו יודעים שהוא אבא שלנו. כולם פה יודעים שלכל העמים הוא אלוקים. ולנו הוא אבא שבשמיים. וכל יהודי יודע. הם לא מרגישים אליו אבא. אנחנו כן. אנחנו כן. לכן אם אתם מבינים שאתם יהודים ואתם מרגישים, אתם מבינים שהוא אבא, עם אבא צריך לדבר. אתם צריכים משהו בחיים, תדברו עם אבא.
חסר לכם משהו בחיים, תדברו עם אבא. כי יש לנו אבא טוב, ואבא טוב שומע כל מה שנבקש ונרצה ממנו. אם זה לטובתנו, הוא ייתן לנו. אבא לא טוב נותן לבן שלו אופניים חשמליים. אבא טוב אומר לבן שלו, חיים, גם אם אתה רוצה ותשגע אותי, זה מסוכן, לא תקבל. ומה שלא לטובתך, כפרה עליך, אני לא אתן לך. אבל תבקשו מאבא. בשביל כולם הוא שמות. בשבילנו הוא אבא. תזכרו את זה. אז קהל קדוש, מי שרוצה להגיע לשיעורים שלי, שאני מגיע פה לאלמה, צפת, דלתון, דישון, שתחזרו הביתה בעזרת השם. מי שרוצה לדעת מתי אני מגיע, אולי אני אוזמן לפה שוב, אז שתדעו, ראשונים מאיתנו, כמה ימים לפני שאנחנו מגיעים, גם בבית, לא משנה איפה אתם גרים. מי שרוצה לקבל מאיתנו פלקט, פלייר, עם כתובת, שעה, תאריך, שם, לאן, עיר, הכל, לקבל ראשון, כשמגיעים לעיר שאתם גרים בה, להיות ראשונים לקבל. פשוט, פעולה פשוטה. תוציאו טלפונים שנייה אחת. תוציאו טלפונים. זה לא סטורי כפר, אני לא אומר אדם. תוציאו טלפונים. אני אתן לכם מספר טלפון, אתם חייבים לשמור אותו בזיכרון באנשי קשר. תשמרו אותו באנשי קשר בבקשה. אחרי ששמרתם באנשי קשר את המספר הזה, כנסו למספר הזה לוואטסאפ, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. יצרפו אתכם. כל פעם שאגיע לעיר שבה אתם גרים, אתם תהיו ראשונים לדעת. המספר הוא 050-63-222-63. אני חוזר. המספר להצטרפות לעדכונים דרך הארגון 050-63-222-63. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, לעילוי נשמת, לרפואת, שזה דבר שלישי נעשה פה תכף, נקדיש את כל השיעור הזה למי שהתבקשנו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעילוי נשמת, להצלחת, לרפואת, לכל מטרה, לזיכוי הרבים הכי גדול שיש בעולם היום. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, המספר להזמנת שיעור תורה, בכל נושא שתבחרו אתם ותבקשו ממני מראש שאני אשב להכין, או כמו היום שכבר הכנתי ושלום נתן לי אור ירוק לתת לכם בראש, ואני מקווה שהצלחתי והדברים נכנסו ללב והיה שיעור טוב, אני מקווה שהצלחתי. אז המספר להזמנת שיעור הוא מספר 052, למי שרוצה להזמין שיעור תורה, 977-1033. אני חוזר, מספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. שלום אהוב שלי, השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת. איך? רשילה בת קבונה? קבונה? עודי בן זרינה? ולהבדיל, להבדיל בין החיים למתים, לרפואת? שלומי? בן אלגרה. שתהיה לרפואה וחיים. שכל החולים יהיו ברפואה שלמה יהיה להם. ושכל חיילינו, הקדוש ברוך הוא ישלח אותם במהרה לבתיהם להוריהם, בריאים בנפשם וגופם, שלמים בנפש ובגוף. והקדוש ברוך הוא יברך את כולנו בכל הבשורות הטובות, שנדע ישועות ונחמות, ושאת המלחמה הזו, הלוואי והיא תהיה המלחמה האחרונה בחיינו, ושאת המלחמה הזו, לאן שהיא לא תגיע ומתי שהיא לא תיגמר, איך שהיא לא תיגמר, ודאי לי שתהיה לטובתנו, והקדוש ברוך הוא ינצח אותה למען כולנו ובשבילנו. אני מודה לכם. תודה שהייתם. היה לי עונג ותענוג אחד גדול איתכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה, תודה, תודה. שניפגש רק בשמחות. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.